שלום. אני אציג בדקות הקרובות כמה מילים שקשורות לתולדות חיי, ובמיוחד לדרך שהובילה אותי לחשוב על הקשר שבין תורת הקוונטים ובין התודעה. זאת אומרת, משהו מהמדע והתודעה. נתחיל רגע בחיי. אני סיימתי תיכון ב-67, הלכתי להיות עתודאי, למדתי מתמטיקה פיזיקה באוניברסיטת תל אביב, ואחרי זה שנה אחרי שסיימתי את לימודיי ושיפצו אותי בצה"ל, קיבלתי פרס ביטחון ישראל. עכשיו, אתה מקבל פרס ביטחון ישראל, אתה חושב שאתה כנראה חכם גדול, יש לך איזה רעיון ומשהו, ואתה שואל את עצמך, מאיפה הרעיון הזה בא בעצם? למה אף אחד לא עשה אותו קודם? אני לא רוצה לעבור פה על כל ה-30 שנה ששירתי בצבא, שירתי 30 שנה בסוף, זה ברוטו, כי מזה כל איזה 5 שנים, שנתיים חזרה באוניברסיטה, לסיים את התואר שני ואת הדוקטורט וכל מה שצריך, וכל איזה, אני יודע, 3-4 שנים, איזה פרס אחר, עוד פעם פרס ביטחון ישראל, ופרס ככה ופרס ככה, ויום אחד, היום הזה אני זוכר אותו היטב, הוא ב-83 היה, אני שואל את עצמי, מה המכנה המשותף לכל הדברים האלה? זאת אומרת, למה כל הדברים שאני אומר בהתחלה נשמעים לאנשים כמוזרים, ולאט לאט כולם מקבלים אותם ובסוף מיישמים אותם. ובמיוחד השאלה הזאת עלתה בראשי בגלל שהאירוע המעצב, זה 3 שנים אחרי שאני התגייסתי, מעצב של כמעט כל חיי היה מלחמת יום כיפור, שכולנו זוכרים את הכישלון של ה- ה- ההערכה המודיעינית שלא חזתה את המלחמה, ולכל אחד מאיתנו יש איזה השערה וסיפור איך הכישלון הזה קרה, ולאט לאט הגעתי למסקנה שהכישלון של ההערכה אז, דרך אגב אותו דבר כמו בשביעי לאוקטובר, עכשיו, הוא לא נובע ממניעים פסיכולוגיים של המעריכים, או מזה שהם לא היו מתאימים לתפקידם, או מזה שהארגון לא היה בנוי נכון, או מכל מיני דברים מהסוג הזה, ולאט לאט הגעתי למסקנה שיש איזה שוני בין הלוגיקה שבני אדם חושבים בה, הלוגיקה שבני אדם חושבים בה באופן טבעי, זאת אומרת, זאת שנוצרה על ידי האבולוציה, הלוגיקה הזאת היא שגויה. האבולוציה יצרה בנו לוגיקה שעוזרת להישרדות, אני אסביר את זה בהרצאה, היא עוזרת להישרדות אבל היא לא נכונה. והיא גורמת לכך שאנחנו כולנו סומכים יותר מדי על מה שמוכר לנו ועל הניסיון שלנו ועל כל מיני דברים כאלה, זה טוב מאוד בשביל להישרד וזה מה שהאבולוציה הדבר היחידי שמעניין אותה. אבל זאת שגיאה, זאת אומרת אם אני ראיתי 1000 פעמים משהו קורה, אז זה שגיאה להגיד שבטוח שבפעם ה1001 זה גם יקרה ככה או לפעול לפי זה. והלוגיקה שיכולה לחלץ אותנו מהבעיה הזאת, היא לוגיקה שהומצאה על ידי האנושות רק לפני 300-400 שנה, במה שקרוי המהפכה המדעית, היא הלוגיקה המדעית. באו הראשונים ואמרו, השמש לא מסתובבת סביב כדור הארץ, וכולם אמרו להם, אתם מדברים שטויות. רואים, כל אחד רואה את השמש מסתובבת בשמיים מהבוקר עד הערב. הלוגיקה שם אחרת. ובעצם בלי שאני שמתי לב, הלוגיקה שאני איכשהו חונכתי לחשוב בה, היא הרבה יותר דומה ללוגיקה המדעית, שאנחנו לא מודעים לה, אנחנו עושים את הלוגיקה המדעית רק כשאנחנו מדענים, ולא משתמשים בה כשאנחנו מדברים על עניינים אחרים. הלוגיקה הזאת היא זאת בעצם שיכולה להוביל להכנסת חידושים, להערכות נכונות יותר של המודיעין וכיוצא בזה. התחלתי לכתוב ספרים, הראשון באמצע שנות ה-80, האחרון לפני איזה 3-4 שנים, האחרון הוא על תורת הקוונטים ועל העולם. משום שכשנכנסים לעומק, כל מה שאני יודע על העולם, מדעי או לא מדעי, כל מה שאני יודע עליו נובע בעצם מהמכונה הזאת שיש לי פה בעיקר על הראש, בראש, החושים, השכל, הצורה שבה המוח מאבד את הנתונים, בעצם התמונות, הריחות, הקולות שאני שומע, ומזה אני מסיק משהו לעולם, ובכלל לא ברור שמה שאני רואה באמת קיים. אני רואה עכשיו שולחן כשאני מדבר איתכם, האם באמת יש שולחן?
למרבה הפלא, המילה האחרונה בפיזיקה שמתארת את העולם זה תורת הקוונטים, טוענת את זה ממש במפורש. אומרת שמה שאתה מודד בעולם משפיע על מה שיש בעולם. מה שיש בעולם זה לא דבר קבוע מראש לפני שביצעת את הפעולות שאנחנו קוראים להן מדידה. מה שקוראים עקרון אי הוודאות של אייזנברג. ולכן הספר האחרון הזה, שבו אני מסביר את העניין הזה, עוסק בשאלה מה אני יכול להגיד על העולם באמת, לא על העולם כפי שהוא נגלה לחושים שלי. הרי ברור לכולנו שאם היה לי עיני רנטגן, אז אני הייתי רואה את העולם אחרת לגמרי. מה אני יכול להגיד באמת על מה שקיים בעולם, וזה הנושא שעליו אני רוצה לדבר, כמובן, לאור תורת הקוונטים, שהיא תורה פיזיקלית, שאפשר את הטענות לא רק לטעון, אלא גם לבדוק אותם, לאמת או להפריך אותם בניסוי.